דיברנו על הסרט הזה, זה היה נראה לי משהו שהוא באווירת חג. אני חושב שזו שיחה כזאת שהיא לא שיחה רגילה, שיחה שלא ניהלתי בעבר. והיום בשיחה שלנו אתה הולך לחדש משהו? אני מניח שכן, אני מניח שגם אני הולך לחדש לעצמי הרבה דברים שלא חשבתי עליהם. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות בבתים בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים. אנשים כל הזמן מדברים, ומדברים, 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 ואני חושב שאני אחד מיני יחידים שבמשך שנים דיברו המון בשמו, סיפרו המון בשמו, והמציאו כל כך הרבה דברים. אם הייתי פורס בפניך את כמות השמועות שאני שמעתי על עצמי, זה היה בלתי נתפס. על זה ששכבתי כאן, שכבתי שם, ואני מתנהל ככה במיטה, ואני נראה ככה במיטה, וכל מיני רומנים בדיונים שלא היו ולא נבראו בכלל. ובאיזשהו מקום, הגיע הזמן שאני קצת אדבר בשם עצמי. משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות. אנשים שורות שורות יפתחו אז מגירות. הראל סקאט ניגש לסרט הזה חושש, בודק כל צעד ומבקש לדבר על עצמו קודם כל כזמר. וישאיר לנו ברירה הילד עוד רגע בן 30 ומאחוריו שורה של הצלחות מקצועיות. בלי החספוס, חף מניסיון חיים של זמרים גדולים ממנו, הגיע בשש שנות קריירה ללב הקונצנזוס. אני יודע מה אני רוצה ואני מאוד מבוקר. אתה זוכר, הוא הראל סקאט. אני בוחר בפינצטה את הדברים שאני רוצה לעשות. המקום עליו אני רוצה להגיע הוא מתוכנן בראש בצורה מאוד מאוד יסודית ומאוד ברורה. לאן אתה רוצה להגיע? אני הייתי רוצה לשבת עוד 50 שנה. לא חייבים לחיות כל כך הרבה. עוד 40 שנה עם הנכדים שלי כבר, בעזרת השם, שיהיו מאחוריי עשרות אלבומים, טריליוני הופעות, ביליוני פרויקטים שלקחתי בהם חלק מבחינה מוזיקלית. היום הוא מבקש לדבר. במקום האמיץ שבו הוא נמצא, מנסה סקאט לעשות סדר עם עצמו ועם החיים. בקריירה יש איזשהו התאמה מוחלטת של ביטחון מאוד מוחלט, מוטיבציה חדורה כזאת לטוב ולרע, כאילו מאוד, היא נמצאת שם הכל רק לצאת לדרך. אבל יש משהו בחיים שלי בתור בן אדם שאני מרגיש שאני מושך את עצמי כל הזמן אחורה. כל הזמן מחפש. כל הזמן לא בטוח. מי זה הראל סקאט? הראל? זה... מה מצחיק להגיד הראל סקאט? זה המטבח, אם אתה רוצה לאכול משהו, שנכין לך. אתה לא מבשל? לא. אתה לא אוהב לבשל או לא יודע? או אין לך כוח? אני לא יודע, אני לא אוהב ואין לי כוח. אז מה, אתה אוכל בחוץ כל הזמן? כן. אתה אוכל בוקר שלי. אני מעדפת. כאילו יש סוכר, יש קפה, יש אספרסו. דברים שמתרגל כאילו צריך אותם הם... שהם חיוביים יותר. יש אלבומים. פה יש ספרים. פה יש עוד ספרים. הפינה שאני חייב בבית? הכי מתונפת, הכי כיפת.
אני יכול לשבת כאן שעות בלילה. אני פתאום נזכר בכל מיני רגעים, אתה מכיר את עצמך הביתה ואתה בין סערת רגשות עכשיו, אתה כאילו לא מוצא את עצמך ואתה לא יודע מה לעשות, שאני בא לפה. אני פשוט נכנס, סוגר את הדלת, ויושב ככה. אתה יודע, זה באמת מעניין למה אני יכול לשבת כאן שעות. כי על פניו אני אמור לסבור כאן. יש פה רעש, יש פה לכלוך. עזב. אני שמתי לב שכשנכנסת הביתה, הדבר הראשון זה סגרת, נעלת, ועשית עם העיגול כמה פעמים כדי לסגור את הדלת. זה פרנויה או מין שמירה על פרטיות ומציקים לך פה עוד מעריצים? זה לא פרנויה, נראה לי שזה איזשהו סוג של טראומה. בפעם היחידה שהשארתי את הדלת פתוחה, כביכול לא נעולה, זו הייתה דירה כאילו שהיא קרקע שאתה, מי שנכנס לרחוב, הוא פשוט יכול לפתוח את הדלת ולהיכנס אליה. והייתי במקלחת, ופשוט נכנסו לי אנשים הביתה. והתחילו... לא, בנות. מעריצות. כן, זה היה ממש אחרי כוכב נולד. והם הסתכלו, אמרו, וואו, הנה זה מה שהוא זכה פה, וזה מה שראינו בטלוויזיה פה, פשוט. ואני עמד במקלחת עם הגבת, ואני רציתי למות מאותו רגע. ובחודש אחרי זה עברתי דירה, ומאז אני פשוט כאילו אינסטינקטיבית נהל את הבית. אז אתה בתוך המקלחת, ויש לך מעריצות בתוך הבית שמחטטות לך בחפצים וכל מה ש... לא, ואתה שומע אותן. הם לא חטטו, הם היו בסדר גמור, הם רק נכנסו והסתכלו. ומה עשית? יצאת עם המגבת? איזה יצאתי עם המגבת? אמרתי כמו מטומטם, חיכיתי שהם ילכו, אתה מבין? אני בתוך הבית שלי סגור במקלחת מחכה שהפורצים ילכו. חוזר לבית הריק אחרי הופעה בצפון פיה רוטט, באוזניי עוד קולות אמור. תמונות ילדותי לחיכות. יכול לשבת ככה ולבעוט ולעשות על העכבר ככה שעות. מלא דברים עוברים בראש. תראי, אתה בודד? אתה בן אדם בודד? יש בדידות עובר לפתח. אתה יודע, בן אדם שנמצא מול אלפי אנשים במשך שעתיים ומקבל איזושהי אנרגיה מסוימת ואחר כך הוא בא לבד, אין סיכוי שהוא לא ירגיש בודד. מוריד את בגדי הפאר בלילה אני מסתתר. אני במקום כזה שאני כרגע רוצה היום להכניס את עצמי לחיים, אהבה וזוגיות, ולהתחיל לחיות איתה במקביל לקריירה, במקביל לעבודה. מתי הייתה לך זוגיות פעם האחרונה? 3 שנים. ואז הגעתי למסקנה שאני לא, אני לא, לא שם עדיין. אני לא... לא אוהב את עצמי בצורה כזאת שהייתי רוצה שיאהבו אותי. היום, בנקודה שאתה נמצא, עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, אתה בשל לזוגיות? לפני 6 שנים הגיע הראל למקום השני בתחרות כוכב נולד, אחרי שכולם ניבאו לו זכייה בטוחה. רבותיי ורבותיי! סקאט למד מרגע זה ואילך שהקריירה המוזיקלית שלו לא תתנהל באופן חלק. אני כאילו מרגיש שאני מקבל כפות כל כמה זמן. זה קורה לי גם כל 3 שנים, אני לא יודע אם אתה שם לב, יש איזה משהו כזה מיסטי. מה, כוכב נורא מקום שני, עד ארצי? כן. סכסוך עם חברת התקליטים עד ארצי מושיב אותו שנה תמימה בבית, מבלי היכולת לממש את האהבה הגדולה שלו. מוזיקה. כל הסקירות לחי הקטנות האלה, שהן לפעמים לא כאלה קטנות, שאני מקבל, הם בבחינת פאוזות של תקן את הצור עכשיו. אל תרוץ, תרגע. נשארתי רק מילים, מקלט בין הצללים, ספרים מסודרים ואין אחר. בכל פעם שיגע בהצלחה בקריירה, הוא ייתקל במעצור שיחרב את תחושת הניצחון. רון מזלי, הפגיש בלי לבנך, בחומוס בתל אביב. וואו, איזה... ואז הוא כבר הביא לי מי יש לו, יש לי, כי תראה, אנחנו היום ביורוויז'ן.
סנטימטר לא התקדמנו. עשינו טקס. גם בתחרות האירוויזיון, אליה נשלח השנה, כמו בכוכב נולד, נוצרה סביבו אווירת ניצחון לאורך כל הדרך. I heard you are one of the favorites. How does it feel? And you are one of the favorites. How does it feel like? What would it mean for you to win? מעריצים, פרגון מזמרים וזכיות בפרסים מוקדמים ניבאו לו הצלחה בטוחה. The award goes to... יאו! הראל סקאי! הראל סקאי! זה הישג גדול, וזה רק ההתחלה. זה פעם ראשונה שמדינה אחת מקבלת את שלושת הפרסים. פבוריטיאן, ספורה, אזרבייג'אן, הראל סקאט, ישראל, לנה, גרמניה. סקאט, למוד ניסיון העבר, יודע כבר לשמור על עצמו כדי לא לטפח ציפיות. בנינו על מקום ראשון. אתה יודע מה? בנינו על שלושה, ארבעה מקומות ראשונים. בניתם. קשה לי להאמין. תבדוק רגע את המשפט הזה עוד הפעם. במנגנון שלי מאז שאני ילד, וגם אבא שלי, כל ההחדרות האלה למוח, שתמיד תהיה צנוע, אל תדרוס אף אחד, אל תתייחס לדברים רעים, אל תגיד דברים רעים, אל תחשוב דברים רעים. יכול להיות שדבר כזה שומר עליי מאז. לי אכפת מהפרפורמנס שלי, ממה שאני נותן, זה התוצאה מבחינתי, לא מה זה יעשה אחר כך. אכפת לי שיש לי פלסטר בבית. מה, ראית איך התלבשתי בזה, אז העתקת? איך העתקתי? זה משלשום. לא, ככה התלבשתי בזה. בימים אחרי האירוויזיון הייתה לי דאגה מאוד מאוד גדולה מה הראל מרגיש, מה הראל מרגיש, כל הזמן. איך אתה מרגיש אם אתה בסדר, ואיך קיבלת את זה, וברמה של מעבר לרגילה. אתה נראה עצוב יותר ממני. אני נורא נהנה. ירדתי לבמה הכי מושב בעולם. אני עברתי את זה כבר. והסביבה שלי עדיין לא, ולפעמים אני מרגיש שאני צריך להרים אותם איתי, להגיד לו, הכל בסדר, ולא, לא, אנחנו לא מאמינים לך, כי אתה מסתיר, אתה מסתיר, אתה לא רוצה שאף אחד ידע. ואני אומר להם, לא, באמת, הכל בסדר, קום, בואו נלך מכאן. מה תהיה עצוב, חמור, לא. בניתי למקום ראשון, אתה יודע, אנשים שמכירים אותך אמרו לי שגם כשאתה עושה מניפולציות, מזהים את המניפולציה, אבל הולכים איתה, כי אתה צ'ארמר. איזה שטויות. אתה כאילו... אני לא מעלה בו עכשיו. אתה כאילו מבקש ממני להודות על מניפולציה, מתוקה ככל שתהיה, אבל עם מניפולציה. טוב, זה נכון.